בודפשט. איזה טיול זה? איזה טיול? בודפשט. בר מצווה. לא ואיפה מטוס? אורי רוצה מטוס. הנה מטוס. הנה עוד מטוס. כמה מטוסים? אתה למעלה. איפה בית שלנו? איפה? יושן. האפרוח יושן. אתמול התעייף. עכשיו נעיר אותו. 7 בבוקר. אומר. מה נשמע? איך ישנת? היה לך כיף? כן? נהייתה זוגית? איזה פינוק. ראית איזה מתנה בר מצווה? מסע שנעשה לו, איזה ילד טוב זה. אוי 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 אוי. מה נשמע? בוקר טוב. תגיד שלום לכולם. יאללה, נתארגן, נעשה סנדוויצ'ים, נתפלל, נצא לדרך. יאללה. אנחנו פה בכיכר הגיבורים של הונגריה, בודפשט. אני אומר. אנחנו עושים סיור עם מדריך של תום מבודפשט. חברה קוראים לזה בודפשט טורס. תראו מה מחזיק בצד ימין, כתר. בצד שמאל, 2 צלב, 2.
אלה הגיבורים. אני הכי אוהב את הטים. למה? מספרים שזה האביר הכי גדול בכל ההיסטוריה שלהם. קוראים לו בוניאדי, הוא כבש מעל 50 קירות. הוא דרום הונגריה מול העות'מאנים. אנחנו ביום השני, נסיעה לבודפשט. הכל טוב, ברוך השם. בוא נעבור כביש. תביא יד לאבא. כיף. לכם שזה הגשר התלול היחיד בין בודה לפשט שאין לו עמודי תמיכה בתוך הנהר הדנובה, שזה הנקודה הכי קצרה של הדנובה, בסך הכל 285 מטר. בסוף של הגשר אתם יכולים לראות את הפסל של הכומר גלר, וכולם רואים שם חצי עיגול כזה עם בן אדם שמחזיק צלב. זה הכומר הראשון של ההונגרים שהמלך לישטרן בשנת 1001 הביא אותו מאיטליה לעזור לו לנצר את העם ההונגרי. עכשיו ב-1038 שהמלך לישטרן נפטר, הפגנים ההונגרים טיפסו למעלה על הגבעה, תפסו את הכומר, שמו אותו בחבית של מסמרים וגלגלו אותו לתוך הדנובה. איזה יצירתיות, לא? עכשיו מה קרה אחרי שזה קרה? הוא הפך להיות קדוש כמובן, וכל הגבעה קיבלה את השם שלו, גבעת גלר. צד שמאל חבר'ה, אלו מחצאות בודה, שזה המחצאות הכי מפוארות בכל בודפשט. למה לפני כמה שנים עבר שם שיפוץ דרסטי? זה כמו פלאס בפנים. הבעיה עם המחצאות האלה זה יום גברים ויום נשים. רק סוף שבוע זה מיקס. אז פשוט לברר איזה יום זה ולהגיע. אבל המקומים מספרים ביומים של הגברים, מי שבדרך כלל לא אוהב להגיע לשם זה גברים שמחפשים חתן. מי שבקטע אחלה רודש. וחבר'ה, כרגע עברנו לצד של בודה. שמתם לב, קרה משהו. האווירה קצת התייקרה. פה זה האזור הכי פרטי בכל הונגריה, האזור של בודה. עכשיו, כל הזמן שואלים אותי מה זה בודה, מה זה קשור לבודהיסטים? חבר'ה, בודה זה דווקא בא ממילה סלאבית. אם אתם יודעים רוסית, ברוסית את הבי קוראים אותו וי. אנחנו בצד של הבודה. שם ראש הממשלה של הונגריה נמצא שם בזמן הזה, וגם בעיקר מבטיחים לשם. Die Münzen nicht mehr mitbekommen hat. זה וידאו, סליחה. באמצע של המצודה
זאת כנסיית מתיש, הכנסייה, זה לא בזיליקה, בזיליקה זה המבנה הכי חשוב בנצרות, אבל בכנסיות זה הכנסייה הכי חשובה בהונגריה. שקיבל את השם של המלך מתיש, שזה המלך האחרון של הונגריה, שבכנסייה הזאת הוא גם קיבל את הכתב של הונגריה, וגם בכנסייה הזאת התחתן עם אשתו השנייה באטריס, זאת שהעירה את המלך. עכשיו המקום הזה נקרא מצודת הדייגים, אבל היום אין לא מצודה, לא דגים, סליחה, מצודה יש, אין לא דגים ולא דייגים. עכשיו למה זה נקרא מצודת הדייגים? אם בגלל מתקופה של המאה ה-13 עד התקופה של המאה ה-16, מי ששמר על המקום הזה במלחמות וכל זה, אלו היו אנשים ממשפחות של הדייגים. אז בגלל שבנו את המקום הזה הדייגים, המשפחות של הדייגים קיבלו את הכבוד שזה קרה מצודת הדייגים. עכשיו, באמצע של הכיכר יש לנו פה אנדרטה לזכר המגפה השחורה. בטח שמעתם על המגפה השחורה במאה ה-14, איפה שחצי האוכלוסייה של אירופה מתה במגפה הזאת. עכשיו, מי ששרד את המגפה הזאת היו אנשים שהיו שותים תה ובירה, שזה מחזק את הגוף, שתה, מבטיחים אותו בירה. מצודת הדייגים. Non, elle a 300 euros. Elle a 300 euros par mois. Non, mais oui, mais c'est vraiment les personnes payées. Tu vois? Donc ça veut dire elle a 300 euros pour vivre elle toute seule. Non, mais arrête. Mais arrête, toi-même. Ah ouais? Tous les matins, à 10h pour aller jouer. Non, je dis arrête. T'as trop de blagues. Il dit que personne ne voit. Oui, je sais, j'ai compris. Mais nous, non, après les filles, non, les filles sont venues. Moi je combats dans la graille. Carmelo, I think that you're going to Why is it Ustaw się będziesz następcą, oni już kończą, bo już dziecko już nie daje. Opalić się i siedzą tam.
הגשר? עשית את הגשר? הגשר שם, עומר. תזוז את בו. אילן, אתה מסתיר את הגשר וגם ישר אני מסתיר אותו. כמה ישראלים יש פה? מלא, סלע. גם אתם, מה שלומכם? ברור. O, kochanie, lepiej nie można. Pomogłaś się uśmiechnąć. To powiedz jak jeszcze głośno, zrobię ci loda. Nie zrobię. Idziemy? Ale ładnie, nie? Albo panoramkę ci mogę zrobić. הגשר, זה מה שצריך ש... זה הגשר שמשפצים, כן. זה הבניין הפרלמנט. אנחנו נמצאים בדנובה, משני צדדים של בודפשט. אנחנו בפשט פה, איפה שאני מצלם במקום, צד שני זה בודה. זה שני הערים שהנהר עצמו מפריד בין שני הערים. ממש יפה פה. הנה עומר. טוב, אין לו כוח כמו של נתן, זה ברור. כל הזמן אני עייף, אין לי כוח, כן, טוב. עכשיו אנחנו מבינים שלמה עומר לא אוהב ללכת לטיול. לא, אתה פשוט נתקע. חם. חם, אין מה לעשות חם. זה כל הכיף שזה חם, כל הכיף. כל הכיף זה חם. לא יישאר. בסדר, חם. כן, חם. הולך לבריכה היום? כן. יאללה. אני מאוד אשמח גם ללכת לבריכה. רגע, בשביל מה ללכת לבריכה אם יש כתוב נהר? נהר הזה פה מזוהם. לפחות. נהר הזה מזוהם. מזוהם? מזוהם. למה מזוהם? כי זרקו פה גופות. חוץ של מה?
של אנשים, ולא יודע אם יוציאו את זה. איזה אנשים? שהיו במלחמת העולם השנייה, אני חושב. איזה אנשים הם היו? יהודים. והנה, הנעליים שלהם שם. כן, נעליים. 60 נעליים. הקורבנות של היהודים, שאספו אותם, וירו להם בראש. והם זרקו אותם לנהר, למים, לים. סגרו את הפסל. שם זה דובה ואנחנו בפס. כן, אני כבר הסברתי בסיפור. לא שמעתי. איזה יופי. וואי, איזה כיף פה. בואי, תעלי. חננתי את הברירות. וואו, מה זה נעים. אפשר להביא במזרון ולישון פה. חבר'ה, פה בקיץ יוצא קור ובחורף יוצא חום. יש פה את המטרו עובר מתחת לאדמה והעדים שם גם עושים את זה בכוונה, כן? עכשיו בחורף בדרך כלל אני בא לפה, אנחנו עומדים פה רבע שעה בשביל לאפשר. מספיק שעולים מלמעלה לפה, כבר פה כלבים. תשימו לב, קודם כל, אחר כך אני אספר לכם מי זה אנדרשי. תשימו לב לסוס שלו שיש לו רגל אחת למעלה. זוכרים את הסוס המבסוט עם שתי הרגליים למטה, ומאחורה יש את רעקוצי, שהסוס שלו שתי הרגליים למעלה. פה בהונגריה יש לזה משמעות, ולא רק בהונגריה, בכל אירופה, חוץ מרוסיה. שמה המשמעות של זה? המנהיג עם סוס שהרגל שלו אחת למעלה. בניין הפרלמנט ההונגרי נחשב לבניין היחיד בעולם. עכשיו אני מסכים עם זה שזה היחיד בעולם, לא בגלל שאני הונגרי. אם אתם תסתכלו על המבנה, באמת מבנה מאוד מרשים, סגנון נאו-גותי ומאוד יפה. עכשיו, כשבנו את זה בניין הפרלמנט ההונגרי, זה היה המבנה הכי יקר בעולם. בסכום כסף שההונגרים בנו את הפרלמנט, יכלו לבנות עיר של כ-20,000 תושבים. עכשיו, מבנה הפרלמנט סיימו לבנות אותו ב-1904, אבל רצו לסיים אותו, לבנות אותו ב-1900. עכשיו, כל הזמן אני סיפרתי לכם, 1900. מה כל כך חשוב ב-1900? השבטים המדיירים, אבותם של ההונגרים, חזרו לפה לעמק הקרפטי וכבשו את המדינה ובנו את מדינת הונגריה בשנת 896. זה ההתחלה של ההיסטוריה הכתובה של ההונגרים. אז אם אנחנו מעגלים את ה-890 וזה זה 900, נכון? 1900, 1000 שנה של ההיסטוריה הכתובה של ההונגרים, זה המילניום של ההונגרים. עכשיו, בגלל זה רצו לסיים אותו ב-1900, סיימו אותו ב-1904 וב-1905 הוא נכנס רשמית כבניין הפרלמנט ההונגרי. עכשיו, הגובה של בניין הפרלמנט גם קשור למספר 896. את השמונה שמו בצד. 96 מטר זה הגובה של הבניין הפרלמנט, וזה הבניין הכי גבוה בבודפסט. אפילו יצא חוק בפרלמנט ההונגרי שאסור לבנות בניין יותר גבוה ממנו. עכשיו יש את הבזיליקה שהוא טיפה יותר נמוך ממנו. עכשיו על הפרלמנט יש לו 360 פסוקים. בתוך הבניין הפרלמנט 365 חדרים פעילים שמספרים שראש הממשלה של הונגריה צריך לראות את ההר שלו כל יום מזווית אחרת. בטח הוא עושה את זה, נכון? עכשיו בפנים יש... אנחנו עכשיו בשוק המקורי בבודפסט. הנה, שותה מיץ תפוזים קר, הוא אומר. איזה דברים יש פה. הנה, בשר. שרב מחלוב. בד"ץ. או, שלא. שוקולד.
5 e mezzo. Sì, noi in albergo. No, cosa vuoi fare? Ik zou hem niet levend willen. Ik heb nog nooit krabbel. אתה רוצה נקניק, עומר? בהתחלה תמיד הכי יקר. הולכים קצת, פה לא. הנה, אנשי בני ברק גם פה. אנחנו בבית כנסת הגדול. היום קצת גשום קצת, סבבה, אבל לא חם. לא קר, סליחה. נחמד, מזג האוויר, נעים. זה בית כנסת גדול. כנסת ממש יפה. No, entrance no. זאב הרצל נולד פה בבודפשט. הבית שלך. נולד פה. ועושה גם את הבר מצווה שלו פה. כאן קברו בתוך הבית כנסת, החליטו היהודים אז בזמן מלחמת העולם השנייה, בגלל שהרגו את היהודים בכל מקום באזורים פה וגם בנהר, בדנובה, אז היהודים פחדו שיהיה מחלות ויהיה ריח רע מאוד מהגופות, אז החליטו לקבור אותם בבית כנסת עצמו, בתוך הבית כנסת עצמו בפנים. יש קברים שם, ויש שם קבר אחים. זה ממש גדול, מאוד מאוד יפה. ממש. קבר אחים.
I don't want to stop and אבל קח משהו. אורי, אלה, שירוש, תביא לכם. כל השוקולדים, כל החמצוצים. Adesso bisogna fare tutti nuovi. Sì. Ma qua i alberelli non vengono qua. Vuoi mettere un calcetto? No. רציתי פשוט הגשר. כל דברים. אף צרה. Ce lo guardate vicino. בואו נלך, בואו. זהו. הופ, סור. שעה אחד. אנחנו נחכה פה עד שעה אחד. בואו נצא ממך לאדם. תמות שמה. חם נהיה לי. באמצע.
ころつけるんだよ。それでいいね。אנחנו במרקעי בבודפשט. 4 ימים עבר בקו חניה. לא? לא? זה משקיע. זה יפה. אבא, תגיד. מה עשו? עומר, תסתכל עליי. עומר, תסתכל עליי. מה? אני לא יכולה לשבת. כפיים. ¡Opa! ¡Latino! No, devo novi. Sì, devo novi. Spiegalo.最後、
מה, רוצים משהו? תביא ליורי ויאללה אחד סטוריה. מה לכם? זה לא כשר. מה אתם אומרים? מה זה? אין להם איפה לעשות אותו, הם יושבים פה ורוצים שם. פרסומת. זה פרסומת. יודע. אומר, בוא. Prima tolta. אנשים עומדים ככה על הגשר, עומדים, יושבים, יותר נכון, צופים בנהר, בספינות, בעיר. יש יפה. בודפסט. Very good.
זה, ומה לארמון הזה, תראו מה זה נוצץ מסביב. איזה יופי. That's a famous line there. Hold my beer. Where's your well, it's not too bad. וזה הקיסר פרנס ג'וזף ואשתו, מלכת אליזבת סיסי. הם היו מלך ומלכת הונגריה בתקופת האימפריה האוסטרו-הונגרית, כאשר הונגריה ואוסטריה הייתה אימפריה אחת מאוחדת. וזו התקופה הכי חשובה בהיסטוריה של העם ההונגרי. כי למה בודפשט יפה כמו שהיא, כמו למשל בניין הפרלמנט? כי הם אלה שנתנו את כל הידע והתקציב לבנות את כל הבניינים המאוד יפים והמרשים שאתם רואים בלב העיר. כל המקור יופי של בודפשט זה בא מווינה. מישהו שהיה בווינה דרך אגב? כן. אנחנו. עכשיו, אם זה היה תלוי בקיסר פרנס ג'וזף, לא הייתה פה אימפריה אוסטרו-הונגרית. הוא שנא את ההונגרים, הוא לא רצה לתת להם עצמאות. שתבינו, לפני שהייתה פה אימפריה מאוחדת, האוסטרים היו שולטים על ההונגרים בכוח כ-150 שנה, לא רצו לתת להם עצמאות, ובעזרת אשתו, אליזבת, נוצר מה שנקרא. הוא גם מאוד גדולה. לאלה, אורי ולשיר ולכל הילדים. אפילו לי, לא נסיים את זה בחיים. צפן, סופר. דלי. היית פה? אתה תצטלם יחד איתו? פצחי אגוזים. חכי את לפצחת. חכי את לפצחת אגוז. עד שאתה תתנן אותו בסוף, לא יעזור. אני אשאיר לך את זה אצלך. אורי, הנה איילה. איילה. מה זה? כלב? אתה יודע כמה זמן ישבו על זה? שתבינו, זה לא פסלים, זה הכל ממרצפן, זה מסוכר, כל זה עשו מסוכר. כמו פלסטלינה, וואי זה יפה.
מה זה אומר? מה? כיפה אדומה. נכון? וזה? זה צבוע דוב, לא? לא. מה הוא מחזיק ביד? פטיש. נכון, ומי זה יושב על השולחן? בובה. מה זה? עם האף שלו. נו. וואו, אומר? דייגו, לא יודע. איזה דייגו? פינוקיו. כן, פינוקיו. דייגו. ומה זה? ומה זה? לא יודע. איש הפח. האריה. אין לי זמרת על הפלאות. בטח, איזה, מה אתם רואים אתם? הם לא יודעים מה זה. הדור החדש לא יודעים איזה סרט. אני אומר, הדור החדש לא יודעים את כל הדמויות האלה. לא. הם לא יודעים. אני שואל אותו מה זה, הוא אומר, אני לא יודע. זה כיפה אדומה. זה טוב, כיפה אדומה יודעים. פינוקיו. זה לדעתי חתול במגפיים. כן, כן, לא, אני מדבר, הדור הצעיר הם לא יודעים. דור צעיר, את יודעת את זה? לא, את זה. הנה, אוקיי. מרציפן. וואי, תראה איזה יופי. אני אצלם את האף הזה. את רוצה תמונה איזה שירה? ראית את הסרט, לא? ראית? יש פה 2. איזה יפה זה הכיסאות השולחנות. אז זהו, סיימנו? זה כמו בצק סוכר. עומר, מה אתה אומר? אני אקח את זה לאורי? מה, את מיקי? זה לא מהסרטי דיסני, זה ממש... כן. משהו שמרתיק. יש אתה רואה כל מיני תבניות. יריב. ג'יזס. לא רק את הדבר האחרון. הלקה. בייבי ג'יזס. זה מאחורה. ברוכים הבאים לבית הכנסת הכי קטן בעולם שנבנה לזכר הקהילה היהודית פה מאחוריי. כמה מילים בנוגע לקהילה היהודית שהתפתחה פה באמצע המאה ה-19, שנות 1850. כל היהודים שהיו גרים בעיירה היו במעמד מאוד מאוד גבוה, כולם היו עורכי דין או רופאים, כל השאר התעסקו במסחר. קופצים קדימה מאמצע המאה ה-19 למלחמת העולם השנייה, ב-44 הייתה השנה שהגרמנים נכנסו לפה. בהתחלה לא התעסקו בכלל עם היהודים שהיו בבודפשט, רק מחוץ לבודפשט. בעזרת המשטר ההונגרי התחילו לרכז את כולם ושלחו אותם ברכבות לאושוויץ בירקנאו, וזה מה שקרה גם בעיירה הזאת. פה מאחוריכם אתם רואים את כל השמות של היהודים שנלקחו ב9 ליולי 1944. זה היה היום שבו נגזר דינם של יהדות סנט אנדרי. הבית הכנסת שאתם רואים פה זה לא בית כנסת מקורי של הקהילה. בית הכנסת המקורי נמצא במקום אחר לגמרי, נטוש לחלוטין, כבר לא משמש כבית כנסת, וזה בית כנסת שנבנה ב-1998 לזכר הקהילה היהודית, ויותר נכון,
לזכר משפחת סנטו, אחת המשפחות המפורסמות שהיו פה. הבית שלהם היה הבית הזה פה מאחוריכם. איך שתיכנסו מצד ימין, בפנים, אתם תראו תמונה מאוד גדולה של כל המשפחה, כולם נספו בשואה. חוץ מבחור שקטן בתמונה, אני אראה לכם אותו מצד ימין למטה, הוא היחיד ששרד. והבן שלו, שקוראים לו אנדרש, בן 65, גר להם בבודפשט, הוא זה שבנה את הבית הכנסת, שוב לזכר הקהילה ולזכר משפחתו. אז בואו ניכנס פנימה. בוקר טוב, good morning. שלום, good morning. כיפה. Oh, this is my dog. גם מתפללים פה גם. He works instead of me. חבר'ה, Is everything good? חבר'ה, בואו ניכנס פנימה, נעשה מקום לכולם. יש מקום למניין? יש מקום למניין. חבר'ה, איך שאתם רואים מצד ימין את התמונה של כל המשפחה, שוב, כולם נספו בשואה. הבחור צ'יק הקטן שאתם רואים מצד ימין למטה הוא היחיד ששרד, והבן שלו שקוראים לו אנדרש בן 65 הוא זה שבנה את הבית הכנסת, שוב לזכר הקהילה ולזכר משפחתו. אתם רואים בוויטרינות אביזרים של המשפחה מהמאה ה-19, ובסוף יש גם ספר תורה. יש אחד חדש שקיבלו לא מזמן, ויש מצד שמאל אחד ישן מאותה תקופה. איך הצליחו לשמר את כל הדברים הללו? קברו אותם בתוך קיר בטון, ידעו טוב טוב מתי שהגרמנים הולכים להיכנס עם הנאצים ההונגרים, הם הולכים להשמיד הכל. קברו את כל זה בתוך קיר בטון, ולא היו הרבה ששרדו, העבירו מפה לאוזן, וככה הצליחו לשקם הכל מחדש. המקום הזה פועל יותר כמוזיאון, אבל מדי פעם בחגים הגדולים כמו ראש השנה, יום כיפור, עורכים פה תפילות, אבל זה לעתים רחוקות. בית חב"ד מאוד אקטיביים, לא רק בבודפשט, גם מחוץ לבודפשט. 2 רחובות מפה פתחו בית כנסת חדש לחלוטין, והוא משמש כבית כנסת רגיל. בימי שישי עורכים שם תפילות. יש בסביבות 20 משפחות יהודיות שגרות פה בעיירה. אמא שלי דרך אגב גרה בעיירה, 2-3 רחובות מפה, אז מדי פעם מגיע לה. תכין קפה. חבר'ה, יש למישהו עוד שאלות בנוגע לתקופה, לנושא? כן. זה הלוח השנה העברי של 1968. עכשיו, דרך אגב, הגברת שנתנה לנו להתכנס, אינגריד, Good morning, that's me. היא מקסימה, היא גם כן עם שורשים יהודיים, חלק מהמשפחה נספו, מן הסתם ההורים שלה שרדו. שישן מפספס. איזה יופי. מה זה? לא. אבל למעלה תהיו, יהיה לכם אפשרות לצלם. כל הדרך ישבו בשטח הנוכחי בשנת 896. חלק מהמקום של העם ההונגרי נדד לכיוון צפון והתיישב באזור של פינלנד. בגלל זה אומרים שבין ההונגרים לפינים יש קשר הדוק, והשפה ההונגרית דומה לשפה הפינית. אנחנו לא מבינים כלום מהם, והם לא מבינים כלום מאיתנו. השפה ההונגרית שפה דרך אגב מאוד מסובכת, אני לא ממליץ לאף אחד להתחיל ללמוד אותה. אתם רוצים לשמוע את המילה הכי ארוכה בהונגרית? מי שיודע לחזור אחרי המילה, אני תמיד נוהג להגיד, מקבל את הסיור בחינם. זה נשמע ככה: Megszentségtelenített násséges kedése iteket.
זה מילה אחת? זה מילה אחת. אצלנו אנציקלופדיה וזה... זה היי. אבל זה היי? לא, המשמעות זה מילה בהונגרית, בעברית זה משפט שלם, זה כאילו בגלל שלא הייתם כל כך קדושים או משהו כזה. אבל זה 44 אותיות הכל בסדר. בטח בבית ספר אצלנו שם מחברת מרברת. בבית ספר. וואו, איזה נוף. איזה נוף. משהו. חבר'ה, מה שאתם רואים מצד שמאל זה העיפול של הדנובה. זה מה שנקרא ברך הדנובה. כאילו בצורת ברך שאתם מכופפים אותה. אפשר לעשות פה תמונות. מי שרוצה שיצלם אותו, שירגיש חופשי, יצלם אותו. כן, בואי. למה מדרגות עם מנוף? כן, היא קטן כזה, הוא נוצר בגלל שהמפלס ירד. גם בחדר הוא בסדר. אחר שבאתי לחשוב שזה אנשים אמיתיים. איזה שולחן עשו לנו פה. פה אין בחירות, זה נכון. שולחן מלכים. חבר'ה. טוב, מה שאנחנו רואים פה חבר'ה זה תערוכה משעבר שנעשתה בנושא פסגת וישגרד. פסגה שלראשונה התקיימה פה בין ראשי 3 ממלכות, ממול המלך ההונגרי, מצד שמאל זה שמחזיק את הכוס המלך הפולני, ומצד ימין שם בטורקי זה המלך הצ'כי. הם הגיעו לשיתוף פעולה כלכלי, מסחרי, ביטחוני ביניהם. זה פסגה שעד היום מתקיימת. והמקור שלה, מהמבצר הזה, זה נקרא V4. למה V4? כי כבר עכשיו 4 מדינות בפסגה, שוב, הונגריה, פולין, צ'כיה וסלובקיה, שהצטרפה בשנות ה-90, אתם רואים את הדגלים שלהם פה מאחוריכם. היום השיתוף פעולה, כמובן עדיין קיים, כלכלי, מסחרי, ביטחוני, אבל יש חיכוך בין המדינות. למה? כי הונגריה הכריזה במפורש שהם לצד הרוסים במלחמה, כל השאר לצד האוקראינים. אז יש טיפה עכשיו חיכוך בכל מה שקשור לשיתוף פעולה. כל מה שאתם רואים פה זה מה שאכלו בתקופת ימי הביניים, בזמנו לא השתמשו בסכו"ם, הכל אכלו עם הידיים. הציפור שאתם רואים שם זה פסיון, מי שרוצה לפתור מרק פסיון למטה במסעדה, תהיה לו אפשרות. מבין כל אלה שאתם רואים, מי היה הראשון דרך אגב שאכל? מי קיבל את הביס הראשון? המלך. הילד. לראות שזה לא מורש, אבל מי זה? אשתו, אם הוא לא סבל אותה. הכלב. הכלב מסכן מקבל את הביס הראשון. חבר'ה, מה נתקדם? לא, קצת יותר כוח. אובה. תפתחי. איי איי. יאללה. בוא נתקרב עוד קצת. עוד קצת, אבל חזק תעשה. קשה לך עם התרמיל על הגב. לא, תעשה. תעשה ללא תרמיל. לא רע. ככה, עומר, תסתכל עליי. ככה אולי קצת תופה. קצת למעלה ושט. מישהו יודע מה זה? שיכתוב בערוץ. כן, לפה. vas-y, on va dire.
בצפון יש את זה. אבא, אנחנו עכשיו עושים... עשה לי וידאו. שזה הגענו. תיזהרו. בוא ניתן לה שירה. בוא, חבר'ה, לא להתבייש, בואו כנסו פנימה. באמת מסעדת האבירים. מסעדת האבירים בכל דבר. אפשר לשבת בכיסא של המלך? כן, איפה שבא לכם. וואו, וואו, וואו. בדיוק אידה ישנאלו מהחוסם ביום. אני בא לשבת לידך. אתה תשב... אני בא לשבת. אתה לא המלך, בוא. אני אומר שאתה לא. וואי, איזה מלאכים אתם. אף אחד לא אוכל לפני שוב שם. טוב, כתר וסינר חובה. ale dneska tak, jak